לקראת סיום המערכה, הקרב בימין מגיע ביממה האחרונה לשיאים חדשים. אני אקים ממשלת ימין רחבה, בלי רוטציה ובטח בלי יאיר לפיד בממשלה. ועכשיו אני מבקש ממך, נפתלי בנט, תתחייב על ממשלה בלי לפיד בשום תפקיד ובלי רוטציה. תתחייב. בנט לא נשאר חייב. לשמוע את המילה התחייבות מנתניהו זה קצת כמו לשים את יורם לס כפרזנטור נגד קורונה. זה קצת כמו לשמוע הרצאה אולי של ענבל אור על מנהל תקין. זה דומה לזה שכשאתה לוחץ בווייז על אני לא הנהג. יושב ראש אמינה סיפק היום כותרת מפתיעה לאחר שהודיע שלא התעקש על תפקיד ראש הממשלה. אם אני רואה אחרי הבחירות יכולת שתקום פה ממשלה רצינית, מקצוענית, עם שרים כמו אלון דודי, איילת שקד, אנשים רציניים. גם אם אתה לא עומד בראשה. גם אם אני לא עומד בראשה, אני לא מקדש את התפקיד, אני מקדש שתהיה פה ממשלה מעולה שאכפת לה, מקצוענית. מה שמגיע לאזרחי ישראל, זה בדיחה הדבר הזה. גם גדעון סער זעם היום על נתניהו. אחרי שאמש הותקף מועמד תקווה חדשה עופר ברקוביץ' בידי פעילי ליכוד. נתניהו גינה באופן מהוסס את האלימות מצד תומכיו. הוא גנה כל התקפה על כל אחד, כולל דרך אגב גם על מועמד לא רלוונטי כמו גדעון סער. לקח לו יומיים להתעשת ולהגיב. בהקשר הזה מוטב מאוחר מאשר בכלל לא. אבל מה שהוא לא הסביר בתגובה שלו, אם אנחנו כל כך לא רלוונטיים, למה עשרות פעילי ליכוד הגיעו לכנס שלנו כדי לפוצץ אותו במוצאי שבת? ובזמן שבנט, סער ונתניהו מתקדשים, יש מי שמנסה לסמן את הקווים להרכבת הממשלה הבאה. איתמר בן גביר מהציונות הדתית אמר היום כי בתנאים מסוימים לא אכפת לו להישען על מפלגת רע"מ שבראשה מנסור עבאס. אם מספר המנדטים מסתדר ככה, שלנתניהו יש 61 איתכם, וכשרם תומכת מבחוץ, לא חברה בממשלה, לגיטימי או לא? אתה נכנס לא לממשלה לא כזאת? לא לגיטימי. אם מנסור עבאס יבוא מחר, יגיד, אני משנה את התפיסה שלי, אני חושב שלרצוח תינוקת בגלל שיהודיה זה נורא בעיניי, אני יש על מה לדבר על תמיכה מבחוץ, שיתמוך מבחוץ. בימין מחממים היום מנועים ויוצאים לקרב אמיתי על השאלה מי ינהיג את ישראל ביום שאחרי הבחירות. בגוש המרכז שמאל שומרים היום על פרופיל נמוך ומקווים שהמלחמות האלה בימין יעשו עבורם את העבודה. ביש עתיד מעוננים שנתניהו לא ישיג 61 תומכים בבחירות, כל השאר יהיה בונוס.